טוב, אז תודות לאתגר פליי, זכיתי בטיסה זוגית ללונדון, ועכשיו אנחנו נוסעים לשדה תעופה. טוב, תכף אני אחליף בין האוטו לאוטובוס, זה לא כל כך משנה עכשיו. אגב, זה גם היום הולדת שלי. היום זה היום הולדת שלי. אתמול חגגנו וזה, צילמתי גם אתמול ולוג, אבל היום זה היום הולדת שלי. אנחנו תכף נרד מהאוטובוס ונלך לטרמינל 3. אני ארוס את המצלמה כמו שאתם רואים בחוץ. אז נתראה כבר בשדה תעופה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בדיוטי פרי, כפי שאתם יכולים לראות כאן מאחוריי. לא יודעת אם אני אמנטש אותו, אין לנו כל כך הרבה זמן, היה לנו קצת בעיות בכניסה לפה. אז בואו נראה מה. וואלה, בנסיעה הקודמת שעשינו ללונדון היה סיוט, באמת 9 שעות חיכינו פה בדיוטי פרי. אני מקווה שהפעם זה לא יקרה, זה פשוט לא יקרה הפעם. לא, היינו אמורים להמריא ב-5:35. אנחנו ממריאים ב-10:30. הטיסה שלנו קיבלה עוד עיכוב ואנחנו עומדים לצאת בשעה 11:45 בלילה. אנחנו עכשיו בתור לאוטובוס שיקח אותנו למטוס. כולם מסתכלים עליי, אבל נזרום. בואו נלך. אנחנו עכשיו על המטוס. כן, אמרי, נראה לי אני אצלם משהו. אני לא אדבר איתכם הרבה בזמן טיסה, אלא אם יהיה לי ממש משעמם. אז בואו נמריא. עכשיו 5:45 שעון ישראל, ואנחנו אמורים לנחות באזור 6, אז תכף ננחת. תראו מה יש פה יפה בחוץ. מסתבר פה שרח. ירדנו עכשיו מהרכבת ואנחנו נחליף רכבת ונאכל או הפוך, אני עוד לא יודעת. אז זה לא כל כך מעניין, אני כבר אפגוש אתכם במקום שיהיה יותר מעניין. צ'יפס. טוב, אז הגענו לעין של לונדון, לגלגל ענק הכי מגניב בעולם. אומייגד, למה אני דוחפת את היד לתוך הדרך? אוקיי, אז עכשיו הגענו למלון, ממש יפה פה. תכף נקבל את החדר שלנו ואני אעשה לכם ככה בירול קצר, בירול כמו מונטאז' בערך. אוקיי, אז התבלבלנו בין הרכבות כמו שהבנתם. עכשיו השעה בישראל בערך 10:30 בלילה, אצלנו 8:30. הכל רגוע, צילמנו למטה, ראינו את העין של לונדון, צילמנו שם. כל המצלמה רועד, כדי שאני אפסיק להחזיק אותה, כואבת לי היד. בואו איתי. אוקיי חברים, אז אין לי כוח כל כך לדבר עוד הרבה, עכשיו ממש מאוחר, אני מתה מעייפות, אז אנחנו נתראה כבר מחר. מחר יהיה ולוג הרבה יותר מעניין ממה שהיה היום, אז יאללה בואו נגיע למחר. כמו שאתם רואים, החלפתי לפיג'מה והכל, נדבר מחר.